שלום, שמי זוהר, ואני אדבר על סוגים שונים של שלבים לתריסי גלילה. השלב הראשון שאני אראה, שלב שנקרא שלב מוקצף. השלב מגיע בצורה כזו, הוא נקרא מוקצף כי כאן בפנים יש חומר פוליסטירן מוקצף. השלב עשוי פח דק יחסית, משקלו קל, אבל ההגבלה שלו היא במפתחים שמונתן לעבוד איתו, מפתחים של עד 3 מטר, מעבר לזה השלב מקבל בטן ולא מתאים. השלב הבא, החזק יותר, שמופיע אחריו, נקרא שלב משוך. השלב עשוי משלב חזק יותר, הוא חלול, אבל עובי הדופן הרבה יותר חזק, נותן כוח, ניתן לעבוד במפתחים גדולים, קצת יותר כבד, מה שדורש מנוע חזק יותר, אבל חזק בהרבה לעומת השלב המוקצף. השלב השלישי שאני רוצה להראות, השלב שנקרא שלב אור. בשלב הזה היתרון שכשפותחים מקבלים מרווח בין שלב לשלב, מה שנותן כניסת אור לתוך הבית, מבלי להרים את כל הטריס, כך שניתן לקבל מצב של החשכה מסוימת וכניסה של אור. לעומת השלבים הראשונים שהראיתי קודם, שבהם יש מרווחים קטנים, אותם חריצים בודדים, שכמעט ואינם מכניסים אור, וכך כדי לקבל אור יש צורך לפתוח את הטריס לגמרי, והבית הופך להיות חשוף.